מעכשיו גם בנייד. סמית, ליבר רנדולף מחפש זריקה ראשונה הערב, זה סוף שעון. קאר קליין, אין לו ברירה. אז יש לו שלושה. שמגיע לרנדולף בלחץ של שעון. וואו. איזה יופי, הוא מצליל את הכדור הזה. רנדולף, מבטר על שלושה בשביל שתיים, יודע למה. הנקינס חוסה, מסתובב, הכדור הולך לפינה לרנדולף. ארבע לזרוק, שוב זריקה בלחץ, זו נכנסת. ליבאי רנדולף, סוף סוף. בלייזר. רנדולף, כל הדרך! עולה גבוה, הוא מניח, ארוני משתגע שם, כי מה שהיה שמונה הפרש לפני דקה, חם חם. בלייזר משאיר את זה לליבאי רנדולף, הולך שמאלה. נער מעליו את השומר ושם את השתיים באלגנטיות. ספידי סמית מזיז שחקנים ימינה שמאלה, אבל השעון הוא כבר חד ספרתי לזרוק. זה הולך לרנדולף לשלוש! לימה רנדולף הגיע! בוא אני אביא שתיים מהקו עכשיו. בוא נראה, ספידי סמית עם החלטה טובה, ואתה רואה את ה-It's Close-Up? הורידו את הישומון החדש של ליגת ווינרסל.